רוב האנשים נמצאים במקום העבודה מעל ל8 שעות ביום ואינם מודעים לזכויות שלהם. מהו שכר המינימום? איך מחשבים תעריף של שעות נוספות? כמה ימי חופשה ומחלה מגיעים בשנה? מה קורה אם עובדים לילות, משמרות או סופי שבוע וחגים? חשבתם שאולי מגיע לכם יותר כסף ותלושי השכר שלכם אינם מחושבים על פי חוק? לרוב האנשים המון שאלות חשובות ואין להם תשובות. ממתי חייב המעביד להפריש לכם לפנסיית חובה? ומה לגבי תשלומי ההבראה? כיצד מחשבים פיצויי פיטורים? מבלבל, נכון? כאן אני נכנסת לתמונה, וזו המומחיות שלי. בשיחת טלפון אחת אוכל להעניק גם לכם ייעוץ וליווי בתחום דיני עבודה, על מנת שגם אתם תדעו מהם הזכויות העומדות לרשותכם. ללא ספק אתם תופתעו. רואת חשבון ענת דדוש, כי מקצועיות זו הדרך. התקשרו כעת 050-285-8505